עוד הספורט, מירי רגב, מנכ"לית והעוצרת הראשית של מוזיאון תל אביב, רוזן לנדאו, אורחים יקרים, עמיתיי, אני מתכבד לפתוח את ועידת ישראל לתרבות, כאן במוזיאון תל אביב, שהוא בלי ספק היה במשר אחד המוקדים המרכזיים של התרבות בישראל, מדינה שההכרזה על הקמתה נעשתה גם במוזיאון הזה, כבבניין הקודם. קראנו לוועידה הזאת, תרבות דורשת עצמאות, ואני חושב שזו כותרת שמשקפת רוח הזמן. בשנה האחרונה, מאז הבחירות, בכנסת אפילו קצת לפני, קרה דבר שאני לא זוכר ב-30 שנות עבודה כעיתונאי. כותרות ראשיות על סוגיות תרבותיות, על פרס ישראל לספרות, על התנאים לתמיכה הממשלתית במוסדות התרבות, אותו חופש מימון, הצנזור מטעמים אידיאולוגיים ופוליטיים של תוכנית לימודים בספרות, של סל התרבות, של הצגות ומופעים לתלמידים, לפוליטיקאים שרוצים לתכנן את הפלייליסט בגלגלס במקום האורחים המוזיקליים, לפסילת המימון לתיאטרון ערבי בגלל תוכן של הצגה. ברור שהממשלה הנוכחית שמה באופן מקום מאוד גבוה בסדר העדיפויות שלה את משטור התרבות הישראלית ומוסדותיה, כך שתתאים לערכי המדינה, כפי שנאמר בהצעה שכונתה חוק הנאמנות בתרבות. יש שרואים בקמפיין הזה ביטוי אפילו חיובי לאיזו החלפת אליטות, יש שרואים בו הזדמנות וקבוצות שעליהם התקשו לפרוץ מהשוליים לזרם המרכזי של התרבות, ויש שירו בו מאמץ פוליטי לדיכוי העמדה המתנגדת לכיבוש השטחים או להתנחלויות. אנחנו בארץ קודם כל הקדשנו ומקדישים ונקדיש מקום נרחב לתרבות לכל סוגיה. יש לנו, אם ניקח את העיתון המודפס, יש לנו מוסף גלריה יומי ושיווי, יש לנו גם מוסף הארץ, לא מעט לתרבות, יש לנו מוסף ספרים, יש לנו את מוסף תרבות וספרות, ובשנה האחרונה, כאמור, גם עמודי החדשות והדעות ומאמרי המערכת הקדישו לא מעט מקום לסוגיות תרבותיות. אנחנו כמעט היחידים בתקשורת העברית שמדווחים על ומבקרים את האמנות, המחול, המוזיקה הקלאסית, התיאטרון, ומקדישים הרבה מאוד תוכן מערכתי לספרות, לקולנוע, למוזיקה וטלוויזיה. וכשאנחנו עושים את זה, שני עקרונות מנחים אותנו בפרסומים שלנו לתרבות, לתקוע להם האיכות והחירות. כן, אנחנו מאמינים בשיפוט ערכי של איכות היצירה האמנותית בידי מבקרים מקצועיים שרכשו ידע וניסיון בתחומי ביקורתם. כך אנחנו נוהגים בעיתון, וכך אנחנו חושבים שצריכים להתנהל גם מוסדות התרבות והמערכת שתומכת בהם, עם ניהול אמנותי ושיפוט איכותי, ולא על פי חוכמת האמנים, שזה השם החדש של מכובס לפופוליזם, או על פי איזשהו מפתח של ייצוג פוליטי בסגנון אנחנו זכינו ב-30 מנדטים ואתם 20, אז אנחנו נקבע את זה לרצועה. הרכב הרשות המחוקקת והמבצעת, לא לדרג את הטעם האמנותי. כן, אנחנו יודעים שחלק גדול יותר בציבור מעדיף לראות את האח הגדול ואת הישרדות מאשר לבקר בתערוכה, לצפות בהצגה ובמופע מחול, ואפילו לקרוא ספר. וגם מי שקורא ספרים, 50 גוונים של אפור הצליח יותר בעולם וגם בישראל, יותר מהרומן האחרון של דוד גוסמן או משיר של רועי חסן. אנחנו לא מתעלמים מזה. אנחנו כותבים גם על תוכניות ריאליטי וגם על רבי מכר, אבל אנחנו מכנסים להכיל גם עליהם את אותו קריטריון של שיפוט ביקורתי שבוחן את איכותם לפי כללי הז'אנר שלהם. אנחנו לא נשווה את מאסטר שף לקונצ'רטו לסנדר של רבי, אלא לתוכניות בישול אחרות. גם שם יש איכות ויש פחות איכות. אבל אני יודע שביקורת האיכותית לא מושלמת, היא חשופה בשנים האחרונות יותר, ואולי טוב שכך, לטענות על אפליה. שהמנהלים האמנותיים והמבקרים והבוחנים בסוף מעדיפים את מי שדומים להם, ותחת הכותרת של איכות מנציחים איזשהו סדר קיים, קפיטליסטי ולבן, ובסביבה המקומית שלנו, את הגברים האשכנזים החילונים שנהנים מרוב העוגה, על חשבון הנשים והמזרחים, הערבים והדתיים, ודוברי הרוסית ויוצאי אתיופיה. כן, אנחנו מודעים לרעייתיות הזאת. אבל לא נמצא עד היום דרך טובה יותר לעניין את גלגלי המכונה התרבותית, השאלה שנתן לי בן ציפר. צריך להכיר בבעייתיות הזאת ולמצוא למענה במקום להשליך את הפתרון של האיכות לפח הפוליטי. עכשיו
עכשיו, שרת התרבות דיברה בשנה האחרונה לומד על צדק תרבותי, והיא כיוונה למשל הפייסט של גלגלס, כדי לתקן את מה שנראה כאפליה של זמרים מזרחיים או של זמר הים התיכוני. בואו נלך לפי ההיגיון הזה. אז למה להסתפק בשרית חדד וזמן שידור לשרית חדד ואייל גולן? אם הפייסט אמור לשקף את הרכב האוכלוסייה, או את תוצאות הבחירות, בבקשה. 20% משעות השידור למוזיקה הערבית, 15% למגורים חרדים, 15% שירים רוסיים, שעתיים נקמה לתוכנית באמהרית, לא שמענו את לא משרד התרבות, יידיש, טוב, עוד פעם, תמיד השאלה, מהי הקבוצה של המגיע ייצוג? וגם בתוך התרבות הערבית יש סכונים נשים ונוסרים ונבנים כתובים מגיעים. אבל לא שמענו רעיונות לצדק מרחק כזה, לא משרד התרבות, גם לא משרד הביטחון. עכשיו בואו נדבר על חברות, רעיון של החברות האמנותית הוא ונסים אתגר גדול יותר. כמעט כל השלטונות בכל הדורות ניסו לדקר רעיונות שערערו על השיטה, שהטילו ספק בדוגמה, שכפרו בעיקר. לפעמים זה הצליחו לדחות את הבעיה, אני חושב שדחו את הנושאים הקדומים באימפריה הרומית. הם דחו את זה בכמה דורות, מה שהזכות השתלטה. ולפעמים הדיכוי נראה לנו בדיעבד מאוד מגוחך ועלו כמו המשפט של גלילאו, מעצרו בידי האינקוויזיציה בגלל האמונה שהטיף לה שכדור הארץ מקיף את השמש, ולא להפך, או במעצרו הקצת פחות מפורסם של אליעזר בן יהודה בגלל השלטון העות'מאני, גם בגלל הקריאה למרד או משהו. עכשיו, בתביעה שאמנות הספרות והתרבות ישראל הזדהו עם המהפכה הציונית והימנעו מטלה ספק בצדקתה וערכים כמו תמיכה בצה"ל, היא לא חדשה. גם לא החשש שהתרבות הפופולרית תפריע למדינת הממשלה. לא. אלא שעכשיו השלטון לא המציאו כלום. את השיר פושי כלב קאט, מסלול לשידור, ושיר ילדים בתקופת בן גוריון, לא בגלל תקינות פוליטית, אלא מחשש שזה יפגע בדיוק היחסים בין ישראל למדינות אפריקה. אני חושב שבאמת זה מה ששמעו שם אז בקונגו את כל ישראל. רק לאחרונה נודע לי, ממש כשהתכוננתי לזה, שהסתר אופרים, שהיא בעיניי גדולת הזמרות הישראליות, אסור להשמיע אותה ברדיו בסוף שנות ה-60, משום שיכולה לגור בגרמניה, וכנראה אמרה שם כל מיני דברים לא מוכנים עם ישראל. כן, אסור היה לשדר בגלי צה"ל ובגל הקהל את היו-ילות, את סיומי הדרך. זה היה הזמן המקביל בשנות ה-60, אצל מחי. ורק אחרי מלחמת ששת הימים נתנו להסתר אופרים חנינה והסבירו אותה לפייס. ב-1970, זה מקרה כמה יותר ידוע איתו, רסר הציבורי סביב ההצגה מלכת אמבטיה של חנוך לוין, והיו קולות שקראו של אנשים מאוד מכובדים, שקראו להוריד אותם מהבמה בגלל ביקורתה למשרד הפוליטי בישראל. רבתי לאחרון, מצאתי מה כתבנו אז, אנחנו, מה כתב הארץ אז, הייתי בגן, על הדבר הזה. ונכתב ככה מהמורה המערכת, איננו זקוקים לסותמי פיות, עכשיו, השלטון התחלף מאז. בימים האלה הוא מפאי של פעם. בעניין מנהיגה, צנזורה על תרבות זה ביטוי למה שקוראים הרבה פעמים שלטון של ממש ולא רק ניצחונות בבחירות. העמדה שלנו לא השתנתה, אנחנו לא זקוקים לסתות מביאות גם היום. כפי שלא היו זקוקים לפני 50 שנה. אולי טעינו לחשוב שדמוקרטיה וחופש היצירה והביטוי צועדים בכיוון אחד, מסגירות לפתיחות. ולא הבנו מספיק שזה מעבר שצריך לנהל כל יום מחדש. ואני באמת מתקשה להבין, ממה הם מפחדים? מה יכול לקרות? ערעור התמיכה בשלטון הימין? ביקורת על השליטה במיליוני פלסטינים? התבוללות של בני נוער שיקראו את גדר חיה? למדינה יש רגשות והיא נורא נעלבת אם הם מותחים עליה ביקורת? ומנגד, האם מימון ממשלתי דווקא ליצירה צייתנית ינציח את שלטון הימין? הרי לא למדו מהדוגמה של מפא"י. היו רואים שהשליטה ברדיו ובטלוויזיה, והצלחת אנשי שלומנו בכל מיני מוסדות תרבות ובמקומות אחרים, היא לא מנעה את המהפך הפוליטי, היא לא מנעה אותו, היא לא חסנה להיות חתרניות לא מימין ולא משמאל. ובינינו היא לא הצילה גם מדינה הרבה יותר גדולה מישראל, ברית המועצות, מקריסה פנימית. כי הסיפור שם פשוט לא האמין למה שסיפור לו במימון האומנותי. ויעזור, תרבות חזקה יותר ממי שמנסים לשלוט בה. אפילו אם, כרגע המפתחות הארנק, מינוי המנהלים נמצאים בידיהם.
יכול להיעקר, כמו בדוגמה של גלילאו, שעיתון יכול להיעקר קצת את הלחת, אני אולי אפילו לגלגל אותו לדור הבא. גלילות כאלה ולא תכנן, רק תמצא אירועים חדשים ומפתיעים. אז הרגע השנה האחרונה בתרבות הישראלית מסתפקים, בלי ספק מסע נהדר לדיון על תרבות ראש התעצמאות, אני בטוח שתהיה לנו מידע מרתקת. תודה רבה.